עכשיו אנחנו נגיד שלום ובוקר טוב לעמית שלנו, רפיק חלבי. היום הוא ראש מועצה מקומית דליית אל כרמל, פעם הוא היה עיתונאי, עוד עיתונאי טוב הוא היה. רפיק חלבי, ראש מועצה במדינה יהודית. אתה שומע את כל זה? אוי ובוי. בוקר טוב. לא התכוונתי שתשמע. נדמה לי שאני מכיר אתכם באיזשהו מקום. כן. תשמע רגע, בוא רגע, שתף אותנו באמת בתחושות שלך שאתה שומע את הוויכוח הזה שמתנהל על חוק הלאום. תראה, קודם כל, אין לי שום ספק שזה יום עצוב מאוד לשוחרי הדמוקרטיה בישראל. אני רק רוצה לשאול שאלה אחת, תרשה לי לחזור לכל מה שהעיתונאי שלי. שאלה אחת, האם עד היום מדינת ישראל לא הייתה מדינת לאום יהודי? האם עד אתמול היא בכלל הייתה מדינה באמת, מדינה כשאר העמים? האם לא הייתה אפליה נגד מיעוטים במדינת ישראל עד אתמול? האם היה שוויון זכויות מלא עד אתמול? האם כאשר באו לקברים הפתוחים של החללים הדרוזים והמוסלמים והנוצרים במדינת ישראל ודיברו על ברית דמים, הם דיברו על מדינה מסוג אחר לגמרי? הרי כל הדברים האלה הם תרגילים פוליטיים מסריחים, בלתי אפשריים, שאסור להם להיות במדינה הזאת. זאת מדינה שצריכה לכבד כל אזרחיה. אולי אני, תאר לעצמך שקוראים לזאת עכשיו יודנשטאט, מדינת היהודים. איך יקראו לי שם? יהודון, מה יקראו לי? כן, אבל, כן, בבקשה. דווקא בתקופה הזאת, שאתה יודע, יש איזו תחושה באמת של שותפות הגורל בין היהודים לבין הדרוזים במדינה הזו, עם חללים דרוזים שנפגעים בפיגועים. איך זה מתקבל בציבור? זה מתקבל רע מאוד. אני אגיד לך, תראה, אחת התופעות הידועות והבעייתיות מבחינתי האישית, שהדרוזים הם יותר ישראלים מישראלים. אני אומר, זה לא ברמת הקנטרנות, אלא התחושה שזאת מדינה שלהם, ממש מדינה שלהם. עד שקם לך אחד כמו ירון לונדון, חברנו, ואומר לדרוזים שכירי חרב. הרי כל הזמן... הוא התנצל אגב הבוקר, ראיתי. התנצל, אבל מילים לא מוחקים במילים, אלון, אתה יודע את זה. ומילה שיצאה כבר מילה שיצאה. אני אומר לי, ירון לונדון ולאחרים, אנחנו לא שכירי חרב, זאת לא מדינה זרה בשבילנו, זאת לא מדינה מנוכרת מבחינתנו, זאת מדינתנו, אנחנו ישראלים בכל רמ"ח עברנו, זאת מדינה שלנו, זאת מדינת ישראל הדמוקרטית. שמי שרוצה לקחת על היהדות, לציפי חוטובלי ולאנשים אחרים, למקומות נידחים, לא נידחים, למקומות פנאטיים וקנאים, הוא פשוט אומר לנו, חבר'ה, אתם לא שייכים להוויה הכל כך נפלאה שקוראים לה מדינת ישראל, ואם תרצה, אור לגויים. אין, זה כבר מדינה אחרת, זה מדינת חושך לגויים, זה כבר לא מדינת אור לגויים. איזה אור לגויים? כן, אז זהו, אולי ההוויה היא כבר לא כל כך נפלאה, אולי החוק הזה משקף את מה שאפשר כבר לראות ברשתות החברתיות תקופה די ארוכה, שהמדינה הזאת נהיית די חשוכה, גזענית, שונאת אנשים אחרים שהם לא מאותה דת, זה די משתקף שם. שמעתי מקודם את שטייניץ, את השר שטייניץ, ושמעתי גם את מאיר כהן. אוקיי, אז אתה שומע שני פוליטיקאים מדברים, הם לא מרגישים את התחושות שלנו. אני אגיד לך משהו, אלון, אני אגיד זה ניסים ולכל המאזינים שלנו. בהתחלה פשוט זעמתי מאוד. אני גר בדליית אל כרמל, אני ראש מועצה בדליית אל כרמל. 64% מהבתים שלה לא מחוברים לרשת הביוב. 30 קילומטר מצנרת המים, 30 שנה לא החליפו אותה. זה יישוב שקורע תחת בעיות קשות מאוד. יש כאן אחוז הגיוס אצל הדרוזים 84%, 83%. יותר מאשר בקרב היהודים. אז מה הם רוצים מהחיים שלנו? תגיד לי, מה הם רוצים עוד מהחיים שלנו? לאן הם רוצים להוביל אותנו? לאן? תדעו. לעימות. אלה החשוכים, הקנאים, הפנאטים. רפיק, אולי אתם צריכים להתגייר, זה הכל. ואז יחשבו שאני עיראק כמו ניסים. רפיק גיירנו אותו מזמן. רפיק גויר פעמיים כבר לדעתי. רפיק גויר כהלכה, מה איתך? הוא יודע את כל התפילות ואת כל הדברים בעל פה. בהשגחת הרב מישל. זה לא יעזור להם, זאת מדינה שלנו. כשאני אומר שלנו זה שלך ושלי, זה של כל הישראלים במדינה הזאת, אלה שמאמינים בחופש, בדמוקרטיה, בנאורות, במדינה שרוצה להיות מדינה שמובילה בכל העולם, לא מדינה חשוכה. אני לא אסכים שנדמה לאיראן, איראן לאיראנים, ישראל לישראלים, ושיפסיקו לקחת אותנו לפינות החשוכות. יפה, סיימת את זה יפה, תודה. תודה רבה רפיק. בוקר טוב. דיווחי תנועה.